אחת שאלה אחת הייתה קברי צדיקים. מישהו אומר, לא, מה זה, הכל דברים לא נכונים, חסר לב, שאומר, יש ודאי וודאי קברות, הרי יהושע וכלב הלכו להתפלל קברי צדיקים, שלא תועיל עצת המרגלים לעשות לעתות להם. אז מה זאת אומרת, מה השאלה בכלל? ודאי וודאי. ויש, הרמח"ל, יש לו תפילה מיוחדת לקברי הצדיקים. ולזכור שלא מתפללים לצדיק חס ושלום, נקרא דורש על המתים, מתפללים הקודש ברוך הוא שבזכות הצדיק ישמע את תפילתנו, בורא עולם. למה לפעמים לכן הולכים ביורצייט, ביום השנה וכו'. כי באותו יום כל הזכויות של הצדיק, לכן עולים גם לקבר ביום השנה. של כל אחד ואחד, כן? כי כל הזכויות של אותו צדיק מאירות על הקבר באותו יום. ואז אנחנו משתמשים בזכות לצדיק הזה כדי בורא עולם, בורא עולם, לא הצדיק. הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו. ושזה מזכויות הצדיק הזה, שישמע את תפילתנו, ודאי ודאי יש בזה עניין גדול. הגויין אומר שעיקר שריעת השכינה בימינו אלה, בימים שאין מספיק צדיקים בארץ, שהשכינה תשרה עליהם, על הצדיקים, היא שורה בקברי צדיקים, ועיקר הוא אומר בקבר רחל. מפורש גויין בתיקונים. אין תפילה שווה ריקה. איזה תפילה? תפילה שהיא תפילה, לא כספומט. תעזור לי עם המשכנתא, תעזור לי עם הזה, תעזור לי עם הזה. בסדר, ודאי גם זה צריך, נכון, נכון. גם זה צריך להתפלל. אבל עיקר התפילה צריך להיות לתיקון השכינה. מה בתיקון השכינה? עזור לי בורא עולם. לעשות רצונך, הנשמה שנתת בי תאוריי. אתה ראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, אתה נתת את הנשמה הקדושה הזאת בי, זה השכינה הקדושה שורה בי. אם אני סוגר אותה בקליפות של האינטרסים האישיים שלי, אז היא צועקת בפנים בתוך הנשמה. לבקש על כלל ישראל, לבקש על שכינה הקדושה, לבקש שאני אזכה לעשות רצונך, לבטל את הקליפות סוגרות עליי. זה נקרא תיקון השכינה הקדושה. וזה תפילה שעליה לא שווה ריקם. אני אומר לכם, מיום שהוא יחזיר אותי בתשובה, זה 40 שנה עד היום הזה, עד היום הזה, רק על זה אני מתפלל. תעזור לי בעולם, לא, קשה לי, אני לא יכול. פה יצרה, פה עייפות, פה עצלות, פה דיכאון, פה ייאוש, פה אני לא מצליח, פה אני כן מצליח, פתאום אני נכנס לסחרחורות, מה יאים ומה יאים. הלו, בורא עולם, עזור לי. למדתי מהרב ארוש, יש לו ספר להודות להשם, בפועל. אני, ברגע שקראתי את הספר הזה, ומישהו פה חברותה שלי אמר, שטוב להודות להשם, ההודעה על הכל, על הכל, אין דבר כזה. ותמיד ידעתי את זה, והיה לי ברור, אבל בפועל לא קיימתי את זה. הוריד לרב ארוש את הסימון עוד מילימטר, המילימטר הזה קובע. בפועל להודות להשם. הנה, עשיתי תיקון השכינה, אני מודה לך בורא עולם. הרי אתה טוב, אין טוב ממך בעולם, ואין שום דבר שאתה רוצה לי, שיא הטובה שלי. ולרעייתי ולבניי ולבניי, אתה הכי רוצה את הטוב. אז אם אתה הבאת מצב כזה וכזה, ואני מודה לך מעומק הלב על המצב, זה לא אומר שאני לא אתפלל שינוי המצב, זה שני דברים, מה נוגע? להודות על העבר ולבקש על העתיד, ודאי. אז פתאום, אתה מתפלל על השם שיעזור לך, פתאום הוריד לי את הסימון, תבקש, לא תבקש, תודה בפועל, בפה, לא להבין שהכל טוב, אלא להודות, אני מודה לך מעומק הלב, רק טובה אתה עושה איתי. ומה שנראה לי גם כשלא נכון ולא טוב ולא זה ולא זה, זה אני טועה. התשובה לשאלה לגבי לנסוע לרשב"י, לא נסוע לרשב"י. צדיקים גדולים גדולים מאוד נסעו לרשב"י, וראו את זה יום מיוחד במינו לתפילה, ושם דווקא על קבר רשב"י. הרב שך ידוע, הוא הסתובב בישיבת פונוביץ', מפורטניש צום רב שימן, לא נוסעים לרב שימן. אז אמרו לי, כן, זה ברב אחר, בחורים בישיבה. לא להתנס דורים, אז רואים שסיידר של תירה יותר מעלה, לפי דעת הרב שך כל הפחות, יותר מעלה מכל קברי הצדיקים. נושאים זה, אנשים עוזבים את ארץ ישראל, לנסוע לקברי צדיקים בחוץ לארץ, ועוזבים את ארץ ישראל. יש כאלה שאומרים, איך אתה יכול לעזוב את ישראל? הרי אם אותו צדיק היה לו את הזכות לעוד ישראל, היה יוצא מהקבר עכשיו ובעל ארץ ישראל. אז מה אתה עוזב את ישראל נוסע לשם? אז אומרים, לתירה, לשידוכים, לפרנוסה, נוסעים לחוץ לארץ, אז קל וחומר, בסדר. לכן אני אומר בדבר הזה, אם יש לך רב שהוא אדם פוסק הלכות, שקול, בר דעת, אם לא תדעי לכם אנשים, שואל את השכינה הקדושה והאימא הישראלית, בחינוך, בכל דבר, איך הרביץ בצהריים, איפה אני עושים את הגדיים שלי בצהריים, השם כבר זה, אם לא תדעי לך איפה אנשים, היא לא יודעת, הנה, השאלה שהרב דן שואל, איך אני יודע, יש כאלה שכאלה, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיותיך המשכנות הרואים, אין חידושים.
הולכים בדרך, ארץ ישראל זה שונה, עכשיו יש ארץ ישראל וגם זה מצווה וגם ההוא מצווה לי להיכנס לפרטים. חברים, יש לנו מועברת התורה מדור לדור, אין רגע שהפסקת התורה, מדור לדור מעברת התורה, זה המיינסטרים. הזכרתי שמות מפורשים, עכשיו אתה לא יודע, לך אבשלום כהן תשאל אותו, אתה לא יודע לך בנן תשאל אותו, לך אלה אותם גדולי ישראל, אתה לא מגיע לרב שלום עצמו, תלך לרבנים, תלך לרבנים שהם דבוקים ברבנים האלה, הולכים במיינסטרים, הולכים, וזה דרך אבותינו, ואז אתה מובטח, ואת מובטחת שאתם לא תגידו לידי לא שגגה ולא חטא ולא לשום טעות, מכיוון שברוך ישמור אתכם. אז זה הדרך שבה אנחנו הולכים, גם לגבי העדפה של קברי צדיקים, אלימות תורה. תבוא, תציג בני הרב שלה. ואם אתם לא יודעים, הנה צלצלו לרב דן. הם הקימו בדיוק אגודה, עמותה, לעזור בדיוק לבית שוב ובעניינים האלה. והאגודה נקראת מענה. הנה, מענה. בעניין הילדים, מתי להתיר את הרסל, מתי להיות תקיף, שמאל דוחה, ימין מקרבת, חינוך, שידוכים, תורה, מצוות, סגולות, קברים, הכל בכל. יהיה לכם כאן מענה שקול ואמיתי. תזכו למצוות.